Adonai Imagen. Baruch et Adonai Amevorah. Baruch Adonai Amevorah Nelam Baed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam. Asher Bajarvanu Mikol Amin. Benatan Lanu Et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Ver Adonai el Moshe el Emor. Tzav el Benei Israel, de Amarta Alem, el Cordani, Lagmi, Leisha, Reak, Nikoki, Kishmeru, Kripli, Bemodo, de Amarta Laem, Se Aishe, Asher Takribu, Adonai. כבשים בני שנה תמימים, חיים ליום עולה תמיד. שקויה! ברוך את אדוני, ברוך אדוני, אמרך, ללם בעד. ברוך אתה, אדוני, אלוקינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל חמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה, אדוני, נותן התורה. אמן. ואמרת להם, זה האישה אשר תקריבו לאדוני, כבשים בני שנה תמימים, שניים ליום. מולה תמיד את הכבת אחד תעשה בבוקר ואת הכבת השני תעשה בין ארבעים עשירית עייפה סולל למנחה בלולה בשמן כתית רבית העיר שקויה, שקויה, זה לא מבית לי ברוך אדוני אמורך לעולם ועד. Aguanta la Torah, Leo, con una mano. La tamid asuya bear sinai la rea nihoa kishel adonai beniskorre vitain la kevet aihat bakosh haser nesek shekar la adonai ואת הכבת השני תעשה בין ארבעים כמנה הבוקר וכנזכו תעשה איש ריח ניחוח לאדוני וביום השבת שני כבשים בני שנה תמימים ושני עזרונים סולם מנחה ולולה ושמן ונזכו עולה שבן ושבתו על עולת התמיד ונזכר ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל עמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ובראשי קודשיכם תקריבו עולה לאדוני, פרים בני בקר, שניים בעיל, אחד כבשים בני שנה שמנחה תמימים ושלושה עשרונים סולת מנחה בלולה בשמן
לפער האחד ושני עשרוני. סולק מנחה ולולה בשמן לעיל האחד ועיזרון עיזרון. סולק מנחה ולולה בשמן לקבץ האחד עולה ראה ניחוח אישה לאדוני ונזכה התיין יהיה לפער וששית עין ליל ורביטאין לקבץ יאי זור לחודש בקודשו להדשי השנה וזעיר איזי מהל להתת לאדוני על עולת התמיד ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורה, אמת וחיי עולם נתן בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן.